אז המטרה של המקרה זה שאתם תשתתפו, אפשר עם ספר פתוח, גיידן פתוח, מה שאתם רוצים. מה? והמטרה זה, כמו שאתם תראו, זה לעורר דיון, מכות, זה יהיה נחמד. אז נתחיל בתרגיל של ידע כללי. יש פה שש תמונות, אתם צריכים לחלק אותן בזוגות. מה הולך עם מה? מה אתה אומר? נראה לי, כן. הנה, אוקיי, יש פה סוג אחד, מצאתם, מן הסתם ניחשתי שזה היה ראשון. מה, מה? למה מהפכה צרפתית? לא, יש משהו צרפתי, היה חייב, לאחר מה שהיה בפריז, חייב משהו להגיד שזה היה נורא. מה? נפוליאון, מן הסתם, כתוב פה צרפתית, בצרפתית, נכון? אז מה נשאר? מה זה? נכון, יפה, דוקטור אמיר. זה מה זה? זה לא הרופא, זה דומה, זה... נכון, זה המורבי, עוד המורבי, אוקיי? אז יש לנו, זה מה משותף בין כל הדברים האלה? לא, אתה בסדר גמור. אז יש לי, אם אתם מתקשים, יש גלגל הצלה. בונן יעזור. אז מישהו אמר, חוקים, מה אמרת לנו? גיידליינס. בדיוק, וזה השיקופית הבא. השיקופית הבא, מה אומר לנו? זה, אוקיי, שהדבר המשותף של הדברים האלה, שהם גיידליינס. בגיידליינס, אני לא איש דתי, אבל מי כותב גיידליינס? בני אדם. בני אדם, בסופו של דבר. אז אם זה אומר שבני אדם, אז יש גרסאות ויש שינויים, אוקיי? אז לא אני אומר את זה, כי מי אני? אני אלכס בלט, אבל יש אנשים שחקרו את זה. ויש הרבה מאמרים, ואני הבאתי לכם שתיים, שלושה, שלדוגמה, הם לקחו את כל המאמרים שיצאו עד 2008 וראו ש-class 1 indication זה פחות משליש, ו-class A indication זה 11%, כאילו כמעט בכלום. ורוב האינדיקציות הם הכי בעייתית. מה הכי בעייתית? class 2. לכן הם אומרים שהם בדקו וראו, גם עשו השוואה בין הגיידליינס שיצאו ב-2000, כאילו ב-82, לא, 82 לא היו, מ-2000 עד 2007, ומה האבולוציה שלו. ואז הראו שהיו הרבה שינויים, ויש עוד קבוצה שהראו שמגרסה לגרסה, class one indication, שזה כאילו המס, שזה חייב, איך אתה לא עושה את זה, תתבייש וכו', יודעים 20% בגיידליינס הבא לא מופיע. השתנה? בסדר? אז לכן הם כותבים שגיידליינס לא כותבים זה, ועוד פעם מחזק עוד יותר מה שאני אומר, או מה שאמרתי בהתחלה, או מה שאתם אמרתם, שגיידליינס כתובים על ידי בני אדם. אז לכן יש אבולוציה, יש שינויים, יש מהסתם מדי פעם גם אינטרסים. אוקיי? אוקיי, עכשיו אנחנו נלך למקרה. אני יודע שאתם עייפים, אז לכן עשיתי, אם אתם שומעים עכשיו את ההתמצות, אז אם פתאום אתם מתעוררים באמצע הדיון, אז אתם יכולים עוד פעם להיכנס, כי ככה, אם יש רקע כחול, אתם רואים את הרקע כחול, זה מקרה. אני נתן לכם, לא במצב, לא במצב, באמת. אתם תחשבו ששלב א' זה משהו לא רציני, זה מאוד רציני. אז זה פרטים על החולה, פרטים על המקרה, אני מוסיף לכם, אתם לא צריכים לדבר. בסדר? אם יש Q מן הסתם לרקע אחיד, אני שואל אתכם. ופה אני רושם, מי עונה, מי לא עונה, מן הסתם.
באחרון יש A שיש את התשובה, והרקע הוא, לא רואים פה, אבל זה שיש. בסדר? השקעתי, הנה, לא יודע. וכמו שאני אמרתי לכם, הכי חשוב, אני פרובוקטיבי, בסדר? אתם תגידו לא, בגיידנס, ואתם תראו לי במחשב שזה מופיע ב-2A, אני אגיד שזה 2A גדול ו-2A B קטן, לא חשוב, העיקר שיהיה מכות, כמו שאמרתי. אוקיי, מתחילים, מוכנים? 1, 2, סליחה, אני לא עוסק, זאת אומרת, אני מתבסס על הגיידנס האירופאים, כי זה החומר שלכם, יש פה ושם דברים שכן כתובים באמריקאים, אז אני מביא אותם, אבל אין פה מטרה להתחיל להגיד שהגיידנס האמריקאים ושהפסיק שמה שונה, וזה אני לא עושה השוואה בין הגיידנס, כי אין טעם. בסדר, זה מה שנקרא, אפילו יש מישהו שפעם חקר את זה, וכמובן יש אנשים לכל. מתחילים, 1, 2. אוקיי, בחור צעיר, נהג אוטובוס, מגיע עם כאבים בחזה, כאשר גורמי סיכון זה סיפור משפחתי בגיל צעיר ומאשר. כמו גילו הצעיר, גם שואלים אותו, לוקח סמים, דברים כאלה, לא. אוקיי? הוא כל כך לא מרגיש טוב שיש פה לאחר 3 שעות אשתו משכנע אותו להביא אמבולנס, אמבולנס מגיעים ונותנים לו טיפול סטנדרטי. שאלה ראשונה, ככה, לראות אם אתם הבנתם אותי, או אם אני מדבר לבד. הנושא של האמבולנס, מזכירים את זה בגיידליינס על האמבולנס? כן? מזכירים את זה, איזה מומלץ, לא מומלץ? מומלץ. מומלץ זה בשפה, one. כמעט. לא, כמעט לא, אני טעיתי, סליחה, זה level of B, סליחה, B. סליחה? בסדר, one, אתם בסדר. אוקיי, בדקתי אתכם, חשבתי שזה טוב. אוקיי, עכשיו, בקשר לטיפול הראשוני, מגיע אמבולנס, אחד מהדברים האלה, זה לא מופיע בגיידליינס, שזה הטיפול שהחולה צריך לקבל. מה זה? הפרים, לא צריך, או מישהו אומר משהו אחר? יש פרסים. פייברולייזיס, לתת את זה פרי-הוספיטל. לא, אבל יש לך עוד נתון, אם יש לך... נועה אומרת שזה מוקדם כי עדיין אין אקג. אז אני מסכים, נניח שיש אקג, בסדר? אני מסכים בפרט הזה, ויש אקג וכן מתאים... שנייה. בקשר לחמישי, כן, אני מסכים. אני מסכים, אבל בשאר יכול להיות שאם מתרשמים מאוד מאוד על הכאבים בחזה אפשר לתת אספירין אין פה. יש אספירין, אז אפשר לתת, אבל החמישי לא מתאים כי טרומבולייטיס בלי אקג כמובן שלא יהיה. מה את אומרת? לא, אם את מתרשמת שהחולה עם אקיוט קורונרי סינדרום ואקג תקין לא שולל. זה הנושא של היום מן הסתם טסט אינוביישן, אז היא בערך ששלב יהיה כזה. בסדר? לא נקרא. לא. עוד מי עוד מישהו רוצה להגיד משהו לפני שאנחנו מתקדמים? טוב, פה אנחנו... יש לנו רק את האנמנזה ואין אקג. בסדר? אוקיי. נאמר רק אפרים. מישהו יש לו עוד רעיון? לא? אז בסדר. צודקים. אפרים לא כתוב בגיידליינס שצריך לתת או לא לתת. אבל אספירין, אם את מתרשמת, כן. שאר הדברים בגדול, גם כן. בסדר? אני מסכים שחמש, אם אין אקג, גם בעייתי. אז לכן, הוא מקבל את זה. מה? בסדר, הנה, נתקדם, לא נעזוב את זה.
החולה מגיע אמבולנס, כמו שמקובל, עוברים פחות מ-10 דקות, עושים לו EKG, כמו שכתוב. הבחור נורא מאוד יחסית סובל, לחץ דם שמור, דופק איטי, כמו שאנחנו רואים ב-EKG, וה-EKG שאני מראה לכם. בסדר? סילמתם את ה-EKG, אני ממשיך. עם הנתונים האלה, מה אסור לנו לעשות? קלאס 3, מה שנקרא? 3. ניטרוגליצרין יש בשני סוגים. מה, נועה? IV בטבלוקס אסור לתת, גם אמרתי ניטרוגליצרין. אבל פה יש אופציה אחת. 5 ו-3, אין אופציה אחת. מה? ניטרוגליצרין. מה אתם אומרים? לא, אבל יש אופציה אחת. יש אחד, חד משמעי לא. חמש. חמש. הייתי בטבלוקר, דוקטור חביב. גם? כולם עשירים? כן. מצוין. נכון מאוד. בסדר, הייתי בטבלוקר, אסור. אבל כמו שאתם אמרתם, החולה, כמו שאתם גם מנחשים, הוא לא סופר יציב, ואנחנו ראינו שיש לו אוטם תחתון, אז לכן לתת לו... מה, מה קורה? לא, לא, אני רוצה להשלים את זה, מה? תגיד לי, זה... את רוצה? שם בבית ספר. אני שירי, בלי. בלי, שירי. כן. חולה עם אוטם תחתון. נכון, וזה לכן, לכן כתוב, עכשיו, גם יש קלאס 3, במידה שהחולה גבולי כזה, אבל יש משהו שהוא חד משמעי, שה-IV בטה בלוקר, לא נותנים, דוקטור חלב לא נותנים. אלה מומות טכיקרדי או... בסדר, אבל יש סיטואי מקסימום, וזה לא החולה, הוא לא טכיקרדי ולא לחץ דם גבוה וכו'. עכשיו הוא על תנאי, הדבר היחיד שהוא קלאס 1 אינדיקיישן, זה התרופה של מורפיום. בסדר? בסדר? לא, בבקשה. מה קורה? תגידי. לא. זה בסדר? הפנים שלך אומרת שזה לא בסדר. אני לא יודעת, זה לא שאלה, אנחנו ב-A, אני לא יודעת מה להגיד את זה, זאת הייתה עוד שאלה, אני מפתח. אם זו הייתה שאלה במבחן, זה היה קשה. אני חושב שיש פה הרבה שאלות, הרבה תשובות לא... אבל הנה, אני רוצה לחזק, אני רוצה לחזק בבחינה שלא פשוטות לא יהיה, אבל פה יש לך, אתה רואה שכתוב אינטרוונוס בטבלוקר, בסדר, חד משמעית לא. לא בכוונה, כאילו, זה לא יותר בטבלוקר, אם הדופק יש לו אוטם תחתון ויש לו דופק 58, מה דחוף לתת לבטבלוקר? לא, אתה לא נותן. אוקיי. ממשיכים. השאלה גם הייתה האם IV ניטרטים הם כל מהאינדיקציה מוחלטת בכל חולה שיש לו אוטם תחתון או רק באוטם תחתון שיש מבטא סימנים קליניים של RV אינפרקשן ואוריפוטנסיבי. החלק השני הוא הנכון. כי אתה לא נותן את המורפין. גם את רגע זה? וואו. טוב, לא קל שם הישיבות בוקר. טוב, נמשיך. החולה טוב שהזמין אמבולנס, כי באמצע הוא עושה BF פעמיים, בסדר, והוא חוזר לעצמו, לא צריך שום דבר אחר, החולה מביאים אותו ליחידה או לחדר צנתורים ישירות. מה אתם אומרים? הגיידליינס מתייחס לזה, לעשות בייפאס של המיון? כן? איזה קלאס אינדיקיישן? 2A. הנה, אני התבלבלתי עם האמבולנס קודם. זה נכון. אוקיי, 2A. זאת אומרת, הגיידליינס בגדול מתייחס, אומר לנו איך להתנהג. אז אם אפשר לעשות בייפאס, עושים. החולה שלנו הגיע בבוקר, החדר היה תפוס, אז לכן מקבלים אותו ביחידה. ביחידה המצב שלו לא משתפר,
בסדר? הוא קצת מתנשף, יש לו קצת גודש ברידי, לחץ דם לא השתנה, סטורציה עדיין שמור, יש אפשר קלה, ועדיין אק"ג. אוקיי? שאלה הבאה, מה הגיידלנס אומר בקשר להשלים אק"ג? בסדר? באוטם תחתון. כדאי, לא כדאי? מה? בוסטון. בוסטון. טוב, אחר כך נדבר. נשלים את הזה. אז אילן אומר ש... ניר אומר? ניר, סליחה. שלוש. אילן זה של משפחה. איילן. היה איילן, סליחה. שלוש, קלאס 2A אינדיקיישן. מסכימים? כן. אתה ממש שקטים? כן. אני עושה הרבה. מסכים? זאת אומרת, זה לא חובה. זה לא קלאס 2A אינדיקיישן. 2A. בסדר. יופי. מצוין. עושים לו, יש לו אוטם ימני גם. בסדר? לא אחורי, יש לו ימני. זאת אומרת, טוב שלא קיבל ניטרטים. בסדר? הניחוש הקליני של נועה היה במקום. אין לו גם סינוס, נכון. מההתחלה, אם אתם ראיתם את ההתחלה... היה לו ביאר מאוד קצר. קצר, אבל אם מודדים זה בסדר. בהמשך זה היה הטרלפיל שהיה... הקודם, הנה. פה זה... בסדר, לא רואים גלי פי והוא לא סדיר. בסדר, אוקיי. דברים שאנחנו לא נדבר שאתם צריכים לקבל, שזה חשוב מאוד ממתי התחילו הכאבים כדי לדעת מה הווינדוס הטיפולי. 12 שעות, 24, שאתם שולטים בזה. הדבר השני, דומה להרצאה הקודמת, לדעת לפי טימי, אבל טימי סטמי, לא טימי, נון סטמי, שהוא טיפה יותר קשה, יש 2 נקודות, 3 נקודות, או גרייס, לדעת איזה סיכון, גם לדעת איזה סיכון לבלידינג, בסדר, כדי לדעת יעילות נגד תועלת, ו... מה שנאמר קודם, שבמדינת ישראל, לכן שבבוסטון כן בעיה, כמה זמן להגיע לחדר צנתור. ומה שאתם מכירים, ה-door to balloon, היום זה first medical contact to device, כי לפעמים עושים direct send, עושים בלון, או מה שנקרא גם דידו, שזה door in door out. בסדר, אבל זה אותם דברים, ואז נמצאים בסומת של primary או טרומבולייסיס, במדינת ישראל אין בלגן. אנחנו חוזרים לחולה שלנו, ביחידה לוקחים לו בדיקות דם, נותנים לו המסת טיקגרילור, ליפיטור, ובגלל הלחצי דם הגבוליים והדופק הנמוך, מקבל קוצב. מה אתם אומרים על הדברים האלה? רדיאל. איזה קלאס אינדיקיישן, ככה זה one indication, אוקיי, מה עוד? אספיריישן עושים, לא עושים? לא רוטיני, זה אומר 2A או 2B? 2B. 2B. אתם חזקים, קודם היה 2A. אוקיי, מה בקשר ל-2B create? אם יש טרומבוטיק קומפליקיישן, זה המילת מפתח, בסדר? וזה אומר שזה? 2A או 2B? 2B. ואם יש non-reflow, מה עושים חוץ מלהתפלל חזק חזק חזק? אפשר לתת ניטרו. בסדר, נעבור על כל אחד מהדברים האלה. access, כמו שאתם יודעים, עדיף, אמרתם 2A, עדיף. מאיזה מחקרים מחזקים את הריאה הזאת? עוד אחד? נכון, מצוין, מצוין, אוקיי, בסדר. בקשר לטרומבוס אספיריישן, כמו שאתם אמרתם, זה 2B. איזה מאמרים, למה היה פעם 2A? בגלל טאפס. בסדר? ואחר כך? מטוטל. זאת הצי חדש, לא נכנס למה. איך אתם יודעים את זה? אוקיי. אוקיי, אז זה ידע כללי, בסדר? בקשר ל-2B 3A, אנחנו יודעים שכמו שאתם אמרתם, זה 2B וזה אם יש טרומבוטיק קומפליקיישן, בסדר? ו-non-reflow זה מעניין.
אני קודם דיברנו על האבולוציה של הגיידליינס, והגיידליינס הקודמים היה כל מיני תרופות לנון ריפלו, והגיידליינס של רווסקולריזיישן של 2014, יש רק תרופה אחת, שזה 2BDA, אם צריך, אם יש טרומבוטיק קומפליקיישן. מה שהיה פעם, לא חשוב, מה שהיה בישן, שאתם לא צריכים לדעת, אני מספר לכם, היה מה בקשר לאדנוסין, דרפמין, כל מיני קוקטיילים שהיו נותנים, לכן הסכנים כמוני נותנים, אם יש נון ריפלו, נותנים גם דברים כאלה, כי מה שנקרא זה מצב לא נעים. אתם אמרתם את כל הדברים האלה, כל המחקרים שמסכנים, יש מלא, אבל אני כתבתי את הגדולים, בסדר, שמסכנים את כל הנקודות האלה שדיברנו שקורה בזמן הצנתור. אבל אני הבאתי, אני, מה שנקרא אמיתי, אני מביא לכם מקרה ולא נגעתי בו. מה שהיה, למרות שאולי נעשו דברים לא נכון, לכן אנחנו לומדים. אפשר קצת ש... את האור שהם הראו את הצמטור. יש פה מצנתרים בקהל? מישהו שאוהב צמטורים? אין? טוב, לא עובד. הנה. סתם, רציתי לשאול אתכם מה העסק התת הזה, אבל זה לא... אנחנו רואים פה, מה אתם רואים? מערכת... זה קטטר רדיאל, שהוא גם אחד... בדיוק, מעולה, רואים שהמתמלא ה-RCA, מערכת שמאלית תקינה, רואים את הקוצב ורואים אפילו, לא אולצרטייט פלאק, אפילו הנה, אתם רואים, סגור לגמרי, מתקדמים, אתם רואים שהחולה לחצי דם נמוכים, סטורציה בינתיים שמורה, מקבל נוזלים, באור הלחץ דם הנמוך וה... אוקיי, ה-PCI לא, פה למרות שזה נעשה לפני שיצאו הגיידנס החדשים אז עשינו אספירציה פה אתם רואים פה הקטטר הקצה של האספיריישן ובמקרה הזה בטעות האספיריישן כן עזר לנו כי מגלה עורק מלא, גדול עושים פה direct stenting עדיין מותר לך, זה לא רוטיני, אבל אתה יכול להחליט, לא? בסדר, אני מסכים איתך, נכון. מה קרה בזמן הצנתור, החולה, בגלל שלא היה טרומבוטיק קומפליקיישן, אבל איפה שאני עובד, אם יש פלוני אפס, ואז עברנו טרומבוטיק, ייתכן שהוא גדול, אז אנחנו נותנים to be create, לפעמים פחות. לא, אני התחלתי מאוחר. אני על הדקה. הנה, אני השקעתי. גם פול זה הפעם השלישית שהוא שומע את ההרצאה הזאת בגדול. יש שינויים. היא משתבחת משנה. כן, בדיוק. כל שנה אני מחדש אותה, כי אני יודע שפול בחריי. לא יהיה לא פייר כלפה. לא, אני עוד 10 דקות יגמר טוב. אוקיי. עם האסרטיביות הזאת קשה. אנחנו במזרח התיכון, הכל מסע ומתן. בזמן הצנתור הוא מקבל 2B3A, מקבל תוספת איברים בגלל ACT נמוך, עוד פעם, את האספיריישן שראיתם, מגנסיום בגלל שהוא הסרנים של BT, וגם עוד פעם היה BT ונון סוסטיין, אז גם לידוקאין, מה שנקרא, היה לחץ בחדר צנתורים. שאלה שלי, מכל הדברים שראיתם, מה היה פה, מה שנקרא, אינדיקייטד? עשינו נכון. אחד, ב-55, אתה נותן למסה טרומבוטית גדולה. אבל ראינו קודם שזה 2P. אז גם, ופה זה לא היה טרומבוטיק קומפליקיישן. אני אומר, שכתוב שעשינו נכון, עשינו נכון זה class 1 indication. אפרין, כי ACT היה נמוך, אז היה חייב שזה, ומה הדבר השני? במגנסיום, כי הוא בסדר, אני פשוט יש לחץ מהיציא, אז אני חייב להתקדם, נכון ונכון,
אבל כמו שעשינו שני דברים נכונים, כדי שיהיה בלנס, עשינו שני דברים לא נכונים. שהם טובי. אחד, אני אמרתי לכם עכשיו, שדנו הרבה, שזה אספיריישן. מה הדבר השני לא נכון? לידוקאין. אבל הוא בהפרעות קצב, לא נעים. מעלה כנוסה. עשינו דבר, וואי. לא לספר. אוקיי. אז השני הדברים הנוספים בכתוב, בסדר, טובי, לתת גם לידוקאין ולעשות את האספיריישן. למרות שכמו שנאמר, אני, אם היה מקרה כזה, הייתי עושה עוד פעם אספיריישן, בסדר? ואני רץ. אני רוצה להראות לכם שהצליח. כן. לא הבנתי? המיודרון כן. המיודרון היה צריך לתת, כן. בסדר, אתם רואים שהכל יפה. מה אתם אומרים? איך מטפלים באסף הרופא? לא שומע? מצוין. או, עכשיו כן. נמשיך. הנה. ה-EKG התנרמל. כולנו מרוצים. אתם ראיתם פיינל טי מ-3, גרזה, ST רסולושן, הכל בסדר. החבר'ה שם חושב שסיימתי, אבל לא סיימתי. פה אנחנו מתחילים. נועה, אנחנו פה. אחר כך. אמרתי שעכשיו מתחילות הבעיות. אם עד עכשיו היה נחמד בנעים, החולה, מה קורה? למרות הטיפול המוצלח והיפה שלנו, הלחץ דם שלו נמוך מאוד והוא סימפטומטי, הוא מאוד לא מרגיש טוב, למרות שטיפלנו ופתחנו והכל בסדר. הייתה לו אפשה בהתחלה. מה? הייתה לו אפשה 2 על 6. אז מה מכל הדברים האלה כדאי לעשות, חוץ מאחד שלא יעזור לו בהרבה? יש אקו כתוב, אחד שלא צריך לעשות. השאר אפשרי. עכשיו בשוק? הוא בשבילים לחץ דם, זה שוק, כן. צריכים זה נקרא שוק. מה? סמואן גז, בואו, לא כדאי. יש דבר שבולט לעיני? שוק 2, אינטראורטיק בלוט. בשוק 1 אפילו גם בדקו את הנושא, אני פשוט עושה את זה קצר, זה רגע של הרבה מכות, אבל אני לחוץ. עשו תת אנליזה של השוק 1 וראו אלה שקיבלו אינטראורטיק בלוט בגלל שוק אימני, ולא רק שלא עזר להם, המצב שלהם לא היה טוב. שאר הדברים אפשר לעשות, כיסא חולי שאנחנו לא מבינים, אז אפשר לעשות לו סואן גנץ, כי אנחנו לא מבינים מה קורה. אפשר כמובן מה שחביב אמר, אקו במקום ראשון, בסדר? להמשיך לתת לו נוצלים. למה דואל צ'מבר? תבדקו את זה בספר, זה המומלץ. לעשות לו רק וואן צ'מבר שלא המומלץ, בסדר? לא, אתה רוצה להעלות את הלחץ דם. אוקיי. אין שום, אני לא רוצה להעלות לכם, אין שום בעיה מכנית, בסדר? אין תפליט, אין מיטרל רגורגיטיישן למרות האפשה, אז אנחנו מתקדמים. ופה יש לכם את האינטראורטיק בלון, אני אמרתי לכם. אנחנו עשינו, למרות שלא היה צריך, שמנו לאינטראורטיק בלון, כי זה היה מצב לא נעים, וגם סואן גנץ קטטר. ואז נשאלת השאלה, כמו שאומרים בניו אינגלנד, למרות כל הדברים האלה, לחץ דם ממשיך להיות נמוך, קיבל 6 ליטר, וכמו שבניו אינגלנד אומרים, נעשה בדיקה הבחנתית. מה עשינו? לא, אולי נעשה. מה מכל הדברים אנחנו נפגשנו יותר זמן שנתן את התשובה מה הבעיה של החולה? פול, אתה רוצה להגיד שאתה מה שם? אתה סוכן, אני יודע, אני בודק אותך. מה? הסואן, מה ייתן לנו את הסואן? זה הנתונים. אז מה זה אומר? שהחולה... לא. SVR נמוך זה לא רק ספסיס, יש עוד מצבים שעושים SVR נמוך ש... אלרגיה. אחד זה אלרגיה.
מה קרה אצל החולה שלנו? זאת אומרת, היה לו אוטם ימני שבגלל זה גם היה לו לחצי דם נמוכים ו... הנה התשובה, מה זה? ניר אמר את זה, זה המולקולה של לידוקאין, בסדר? וגם כתוב שאמו הוא יכול לעשות, לכן היה לו היפוטנשן כל כך קשה ועקשני. היה לו גם מרבי וגם בסו דילטציה פריפרית, כמעט מת, אבל לא. ועוד פעם אני מחזק מה כתוב על לידוקאין, מהמקרה הזה למדנו של לידוקאין אין לו מקום, בסדר? או לפחות לדעת את התופעת לוואי כי הדעת גם לא היה רשום שזה כל כך ברור שזה אז אני הייתי, לא חשוב, לא לספר כי מחכים במה שכתוב בגיידליינס, בסדר, מה לדברים שצריך לחשוב, רק צריך לקרוא את הגיידליינס ולהכיר אותם. מה שאני רציתי להגיד לכם, שזה לא תורה מסיני, אבל שכן כדאי להקשיב, ואם אין לכם שאלות כי אין זמן, אין שאלות, נכון? יש הסרט אבל. הנה, הסרט, הנה, זה גאה, אני ידעתי שאתה בא. תסתכלו. ועם זה אנחנו נסיים. Moses went to the mountain and God spoke unto him. Moses, this is the Lord thy God commanding you to obey my law. Do you hear me? Yes, I hear you, I hear you. A deaf man could hear you. What? Nothing, Gornish, forget it. Oh Lord, why have you chosen me? What would you have me do for you? I shall give you my laws, and you shall take them unto the people. Yes, Lord! Lord, I shall give these laws unto thy people. Hear me! Oh, hear me! All pay heed! The Lord Jehovah, has given unto you these 15... Wait. 10 commandments for all to obey! Toda, beshe lachim be'atzlacha, atzlacha.